תקשיבי, אני ואמא פה במונית הכסף. את בשידור. לא לעשות לי בושות עכשיו. סבתא, זה שאלה על 1,000 שקלים, טעות אחת שלך ואנחנו יורדים מהמונית. זה רק את יכולה לדעת את הדבר הזה. עידו, רגע, חכה, יונה, הנה, עידו משגע אותנו פה. רגע. יצאתי מבעבוי לחיים שלי. דווקא אותי מצאת. רגע, עידו, תחזור על השאלה. שמעת? לא? ככה, מה המאכל הלאומי בתימן? מאכל לאומי, יש הרבה. המרק תימני זה דבר עיקרי. יש לך מלאווח, יש לך פיתוס, חילבה, העיקרי זה המרק, מרק בקר, אז רגע, צריך מאכל אחד, הוא אומר, עידו. אחי, זה המרק. סמנל, תלוי במקוחה, גם סמנל, ויש לך הרבה דברים. סבתא, כל ישראל רואה אותך עכשיו, את בערוץ 12 בלייב, נו.